אם זה היה משהו. מלא. יום, זה עם סמלה. טוב, אז מה תרצו להזמין? מה, טפי? מה אתה עושה פה? אני מאמין, יואו! איך התגעגעתי אליך. וואו! כיף לראות אותך, מה אתה עושה כאן? אני לא ממש דבר, כן. וואו, איזה דבר. אוח. איזה כיף לראות אותך. איזה כיף. די. יכול לבוא שנייה? מה, יש בעיה? לא, לא. נו, בוא, בוא, בוא שנייה רגע. תכיר, דפי. נעים מאוד. זה ניתאי. היי, דפי. דפי היא בחורה מוכשרת, חרוצה, והיא מדהימה. היא מחפשת עבודה. וואלה. כן. מלצרת פעם? עוד לא. היי, תהיה מדהימה. סמוך עליי. אין מישהו שמכיר אותה יותר טוב ממני. רוצה לעזור לי? לא, לא דחוף לי. אוקיי. מי זאת הייתה? מה? מי זאת הייתה? מי זאת הייתה? איפה? בחיים לא ראיתי אותך מחבק כל כך הרבה פעמים מישהי. יואו, מה זה? אני חולה עלייך. זה לא יעזור לך להתחלף עכשיו. הולך, חוזר, עוד חיבוק, פוגש את ניתאי, חוזר, עוד חיבוק. לא, זה לא נראה לי בכלל הדבר הזה. מה, את מקנה לי? את מקנה, מיקי? מי מקנה? מה אכפת לי מהכונפה הזאת? דברי יפה. היא לא כונפה, היא מהממת. אוקיי, היא לא אשמה. היא לא כונפה, היא מהממת. בדיוק. אוקיי, אתה יכול להגיד לי מי זאת? זו דפי. מה דפי? איזה דפי? דפי, דפי, אחותי. דפי, אחותך? אז למה לא הכרת לי אותה? בואי. היית כל כך עצבנית ועמדת בצד, שטוב שהיא לא ראתה אותך ככה. אבל אל תדאגי, נו. הכל בסדר, היא מתחילה לעבוד פה, תראי אותה מספיק זמן. מה, לעבוד פה? כן. וואו, אני, אם הייתה לי אחות, בחיים לא הייתי רוצה שהיא תעבוד פה איתי.